是什么？אנחנו נעשה את זה קצת קומדי. איך עושים קומדי? לוקחים את היד הזאת קדימה, היד הזאת שלי. את מכירה שיר שיש בו מילה לחם? שיר? שיר למה? לחם, הבאנו שלום. הבאנו שלום, לא מלא. שיר שיש בו מילה אימאלה, מכירה? אימאלה. אימאלה, של זית. שיר שמתחיל באותת, מכירה? יש גם תל אביב, תל אביב, תל אביב. יש פה עץ, תתמייני עץ. אוקיי. תסתכלי עליי, אני כותב פרי, אני מנגב, אני מנגב. מה זה היה? זה פרוע. זה הגס, הגס. הגס? עכשיו אמר לי, לא בירכת. מה שמצחיק, שעוד אנשים היום, בגלל שאני מופיע, יש תפילה, מנחה ערבית,